גבי גזית משדר, למשל, אתה יודע איך זה הולך בחדשות תמיד. אז יש את גבי גזית שעוברים אליו תמיד והוא אומר, שלום גבי גזית, ואנחנו נמצאים כאן בתוכנית הלילה, ואיתי נמצא מר שמעון פרס. שלום לך שמעון פרס, מה אתה אומר, מתי יש שלום סוף סוף? תרשה לי לומר שאני מאמין שיהיה שלום מתי שאני אפרוש. לא בדיוק נכון, אפשר להגיד את זה גם על העיראקים שמזוהים עם מס הכנסה. למשל, זה מזכיר לי שעיראקי אחד יום אחד התקשר למס הכנסה, ותראה מה קרה לו. הוא התקשר, אמרתי, אני אתקשר לחבר שלי ששון והוא מס הכנסה, אני אשאל אותו, למה שלחו לי כאלה מקדמות גבוהות? אני מתקשר, אני אומר, שלום, אפשר לדבר עם ששון, מה אני שומע? שלום, הגעתם למענה הקולי של מס הכנסה, אם ברצונך גבייה קש אחד, אם ברצונך דוחות הקש 2, אם ברצונך לדבר במרכזינית הקש כוכבית. אמרתי, אפשר לדבר עם ששון? מה אני שומע? זמנך עבר, ותודה שהתקשרת למענה הקולי של מס הכנסה. אמרתי, מה הולך פה? אמרתי, אני אתקשר הפעם, מתקשר, אני אומר, שלום, אפשר לדבר עם ששון? מה אני שומע? שלום, הגעתם למענה הקולי של מס הכנסה, אם ברצונך גבייה קש אחד, אם ברצונך דוחות הקש 2, אם ברצונך מרכזינית הקש כוכבית. אמרתי, מאיפה כוכבית? כוכבי, מה אני אסטרונאוט? פתאום מצאתי עם כפתור כזה עם קשקוש, לחצתי, אמרתי, שלום, אפשר לדבר עם ששון? מה אני שומע? שלום, הגעתם למענה הקולי של המרכזינית. אמרתי, הלו, אפשר לדבר עם ששון? מה אני שומע? אם אתם רוצים לדבר עם סגן פקיד שומה, הקש 10, אם אתם רוצים לדבר עם הנהלה, הקש סולמית. אמרתי, מאיפה אני יודע סולמית, סולמות, מה אני מכבי אש? פתאום מצאתי עוד כפתור כזה עם קשקוש, לחצתי על הכפתור, אמרתי, שלום, אפשר לדבר עם ששון? מה אני שומע? שלום, הגעתם למענה הקולי של ההנהלה? אמרתי, אפשר לדבר עם ששון? מה אני שומע? אם ברצונך לדבר עם רחמים, הקש 15. אם ברצונך לדבר עם ששון, הקש 20. אז לחצתי 20, ואמרתי, שלום, ששון? מה אני שומע? שלום, הגעתם למענה הקולי של ששון. אמרתי, ששון! מה אני שומע? אם ברצונך להשאיר הודעה, אם אתה קש 42, אמרתי, ששון שתמות! מה אני שומע? אם ברצונך שימות, הקש 35, אם ברצונך... אמרתי, זה לא מענה קולי, זה מענה קולי! מאוד גבוה!